להרגיע חברים שלך, אני יוצא לכם כאילו אופניים. שיודעים שמחכים שכאן מה, בבית? כן. אני אומר לך, מה לא, זה לא מאמינה. אמא, עדי אמרה לי... ראו אותה בבית חולים, נו. אז הביאו אותה כי היא מתה. עדי אמרה לי שאמרו להם לעשות אותה בהוספיס. הוספיס זה רק בסופו של כמות שאין מה לעשות איתה. היא לא מגיבה, תלוי לא כלום. אבל אמרו לה... זה לא מגיבה. כל פעם שאתה יוצא בבוקר מהבית, לא. אל תצא מהבית. מה זה נהיה? נשתלת פה. יאללה, שם ניקוד. אני לא רואה אותו, 5 דקות, שבי. 5 דקות. תראי לי. מה הבעיה? תראי לי. זה לא, זה הנעליים שלו, זה לא... היה עכשיו יש פה חור באמצע. עוד יוסף לינו, שהגשם בני הבריכה,
מתי צלצלת אליי? לא? מי? רגע, אתמול, כן, אתמול יולנדה אמרה לי, אמרתי אני אחזור לך, כי יולנדה הייתה פה, ורוני בדיוק התעסק פה עם החצר, אבל רק אתמול. רק אתמול. אני באה מאוד שהיא כל היום לומדת, אז כנראה שוכחת. אז זה לא... אז אתמול לא יצא לי, והיום הייתי חסר כל אז בסדר, אז אמרתי אני אעבור לך, בסדר, לא יצא לי. אמא, בסדר, היום העבירו אותה מהחדר טיפול נמרץ. היא בחדר רגיל. חדר רגיל. באותה מחלקה, אבל לחדר ליד. והיא עדיין, יש לה איזשהו, כמו סונדה כזה, אבל שמדובר לדברים של הצבא. של חמצן כזה. זה,